ראש ממשלת הודו חותם היום ביקור היסטורי בישראל. היום האחרון לביקור החל בטיסה משותפת של נתניהו ומודי מירושלים לחיפה. לשם הגיעו אל בית הקברות הצבאי הבריטי שבו קבורים חיילים הודים, פרשים, שלחמו במלחמת העולם הראשונה. משם שני האישים לחוף הים באולגה, למה שהפכה ללא ספק לתמונת הביקור הזה. ראש הממשלה הישראלי ועמיתו ההודי בשיחה לא שגרתית פוסעים יחפים על החוף, משכשכים רגליים במים. Alive. We're alive. We're here on the beach. Two friends, India, Israel, and we went on a jeep. Yeah. But it's a Dutchu jeep. Yeah. Prime Minister, it's a pleasure to have you. It's a Galmobile. You can say whatever you want. I'm very, very thankful to Bibi because the vehicle which I saw today, particularly in the natural calamity, when people are suffering for the drinking water, this is the very unique type of vehicle which can provide a drinking water and how to do the process. It's a very, very simple way. I'm sure this is a unique product. Thank you so much. תודה רבה. תודה לכם. כן, נפרדים עם מודי, ונתניהו מסכם את המפגש הזה בפוסט שהוא מעלה בפייסבוק. כך הוא כותב שם, אין כמו ללכת לים עם חברים. עכשיו אנחנו עם כתבנו המדיני, אלירן טל. אלירן, שלום. שלום אמיר, לילה טוב. סיכום הביקור הזה, אלירן. ביקור מוצלח לכל הדעות. תשמע, מעבר ליחסים האישיים החמים מאוד בין שני המנהיגים האלה, וראינו את אולי תמונת הביקור היום בחוף של אולגה, את שני המנהיגים נתניהו ומודי משכשכים את רגליהם בחוף הים. מעבר לזה, צריך לזכור את המספר הבא, 5.5 מיליארד שקלים, זה הסכום של כל הסכמי הסחר שנחתמו במהלך הביקור הזה בין ישראל להודו, זה הסכום שייכנס לחברות הישראליות וגם לקופת המדינה בשנים הקרובות, לא כולל הייצוא הביטחוני מישראל להודו, והסכומים העצומים האלה צריכים לשמח כל אחד מאיתנו. ואמיר, נקודה אחת נוספת, שבועיים עמוסים ברמה המדינית לישראל. השבוע הנחתו כאן גם נשיא רואנדה וגם שר החוץ של אירלנד. שבוע לאחר מכן נתניהו טס לארמון האליזה לפגישה עם הנשיא מקרו, ומאוחר יותר טס להונגריה לפגוש שם 4 ראשי מדינות ממזרח אירופה. אז כפי שאמר עיתונאי בכיר בעבר, שלא יעבדו עליכם, אין חרם מדיני על ישראל, נהפוך הוא, ישראל מדינה מבוקשת כמעט בכל יבשת ברחבי הגלובוס, נקודה סוף. הבידוד המדיני נמשך. אלירן, תודה רבה.